אתר ההנצחה המרכזי לחללי חיל האוויר נמצא בתוך שמורת טבע בגובה 795 מטרים מעל פני הים. השמורה משתרעת על פני 453 דונם בין היישובים גבעת יערים, רמת רזיאל וכיסלון. אנדרטת הזיכרון ובראשה מנועו של מטוס נורסמן הוקמה בשנת 1949, זמן מה לאחר שהסתיימה מלחמת העצמאות. המטוס שמנוע זה היה שלו נפל למרגלות הצלע הדרומית של הכפר חירבת אל ג'אבעה, לימים מושב גבעת יערים, במהלך תקיפה מבצעית לפתיחת הדרך לירושלים הנצורה במלחמת העצמאות. בשנת 1949 היה הגלעד למקום התכנסות לאנשי החיל ולמשפחות השכולות לציון טקס ההתייחדות לזכרם של חללי החיל. עמודי הזיכרון הממוקמים בנוף שמורת הטבע של הר הטייסים הוקמו בעזרתה של עמותת חיל האוויר והושלמו במרס 2000 לקראת יום העצמאות ה-52 של מדינת ישראל. שמות החללים מונצחים על גבי עמודי הזיכרון על פי השנה שבה נפלו. על העמוד הראשון מונצחים חללי חיל האוויר ממלחמת העצמאות, וכך על העמודים הבאים חקוקים שמותיהם של הנופלים עד לימים אלו. חללי חיל האוויר מכלל מערכי החיל כולם מונצחים בהר הטייסים.